שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נהיה עם עדכונים מהקרב המשפטי, אפשר לקרוא לו כך, שמתנהל היום בבגץ. דוקטור גדי טאוב יהיה איתנו וייתן לנו את הזווית שלו. היום חזרו חלק מתלמידי בתי הספר ללמוד, ובכלל המשק חוזר לשגרה בהדרגה. אנחנו נשמע על מה שקורה שם בבתי הספר, ברשויות המקומיות. נהיה עם פרויקט מקסים של חניכי תנועות נוער שמחבקים את הקשישים, פרויקט שיזמה רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו. בקיצור, שעה מעניינת ועמוסה לפנינו, ונפתח בעניינים המשפטיים. 11 שופטי בית משפט עליון התכנסו היום לדון בעתירות נגד העברת המנדט להרכבת הממשלה לבנימין נתניהו, כיוון שהוגש נגדו כתב אישום, ואיתנו הלל ביטון רוזן, כתבנו שלום. שלום שרה, מה שלומך? בסדר גמור, אז קודם כל, הדברים משודרים בלייב כל הזמן, תן לי איזה כותרת שיצאה מהיום. כן, אז ככה, קודם כל באמת היום חשוב לציין, הדיון הוא האם בנימין נתניהו יכול להרכיב את הממשלה הבאה, ומחר יהיה דיון נוסף. אחרי שכבר הלכנו לבחירות, כן, נזכיר לכולם. הלכנו לבחירות, ואחרי שגם נזכיר לכולם, אחרי שסוף סוף יש גם הסכמה, גם בקרב המפלגות חלקן, מגוש השמאל, שבאמת נתניהו לפחות יתחיל, אז זה כרגע היום הדיון. ומחר בעצם יהיה דיון על ההסכם בעצם בין כחול לבן לבין הליכוד. אז ככה, מבחינת הדברים שהיו שם במהלך הדיון, עורך הדין מיכאל רבילו, שהוא בעצם מייצג את עמדת נתניהו והמדינה, אומר שעצם הדיון עצמו הוא פגיעה ברצון הבוחר, ומבחינתו זו אינה סוגיה שפיטה. על כך משיבה נשיאת העליון, אין מה להתייחס, מדובר בטיעון פופוליסטי. ואז ככה בהמשך, אגב פופוליסטי, אני חושבת שהדיון היום היה מאוד מאוד יצרי, כיוון שהוא משודר בחי גם נכון. כל הזמן. כלומר, יש משהו בעובדה שכולם מודעים לזה שזה משודר, שהופך את הדיון ליותר פופוליסטי, אולי גם מצד השופטים וגם מצד העותרים והמשיבים. בדיוק, ואפרופו, גם דיברנו היום עם אחד האנשים שהגיש בקשה להיות חלק מהעתירה, עורך דין אילן ציון, והוא למעשה אמר, אני הגשתי בקשה, ולדעתי, בגלל שזה מצולם, לא נתנו לנו את הבמה, מפני שאנחנו נחשבים עורכי דין המזוהים הימין, ואם זה היה משודר, יכלנו מאוד להביך את אותם שופטים, זה כמובן לטענתו. Mm-hmm. בנוסף, כאשר הנשיאה חיות פנתה לאחד העותרים בעד לפסול את בנימין נתניהו להרכיב את הממשלה, בעצם שאלת לו, מה הבסיס החוקתי שעליו אתם מתבססים? Mm-hmm. בוא תראה לי אדוני, איפה נמצא בעצם אותו סעיף בחוק? ופה הוא באמת ככה לא הצליח לתת לה את הטיעון, קצת גמגם, והיא לא קיבלה למעשה על השאלה הזאת תשובה ברורה. דבר נוסף, אני חושבת שאולי המשמעותי ביותר, זה שהיא נזפה בעותרים ואמרה להם, תרגיעו עם השפה האפוקליפטית שאתם מנסים בדיוק. לצייר בהקשר של העתירה. המבצר לא ייפול, נכון. כן. זה מה שאמרה להם, בואו באמת נפסיק לייצר פה איזושהי תחושה שמדובר במלחמת חורמה. גם אם אנחנו נפסול את עתירתכם, לא מדובר כאן באיזושהי מלחמת חורמה, שום דבר לא יהיה פה אסור. לא יכול אפוקליפטית. להיות שאם לא נקבל את העתירה, אז כאילו המבצר נופל. אנחנו בדיוק. רואים עכשיו את הדיונים שהיו במהלך היום, אולי אנחנו נוכל להיכנס לשידור החי ממש בקרוב. כן. זה בהחלט מעניין. אז אם באמת אנחנו מנסים רגע לעשות איזשהו סיכום עד כה, על פי מומחים משפטיים שמעורים בדברים האלה, הסבירות שבית המשפט יחליט ללכת כנגד רצון הבוחר של מעל לשני מיליון איש, הוא קטן. הסיכוי למעשה שיפסלו את נתניהו לכהן כראש ממשלה בכלל, הוא קטן עקב באמת הדין ודברים שהיה גם היום וגם ההתייחסות הכללית. כן. אממה, מחר, בדיון על ההסכם הקואליציוני, יש מספר בעיות לפי אותם מותרים? אז רגע, בוא נגיע עוד לדיון מחר. אולי נראה תגובות שאתה אספת היום מחוץ לבית המשפט בהפגנה שהתקיימה שם. הנה, בוא נראה. מה שקורה כאן זו הצגה. הצגה ש11 שופטים מקיימים ללא כל סמכות בדיון. האם 3 מיליון בוחרים שמיוצגים על ידי קרוב ל-80 חברי כנסת, האם הם כשירים להצביע? האם מה שהם הצביעו בקלפי ונתנו לבוחריהם את האפשרות להחליט לנבחריהם את האפשרות להחליט מי יהיה ראש הממשלה, האם ההצבעה שלהם קשירה או לא. אם 11 השופטים האלה יחליטו שהצבעתם של אותם 3 מיליון איש לא קשירה, אז העם טועה, מה נעשה? אולי נחליף אותו באנשים עוטי גלימות שחורות מהאליטות של מדינת ישראל. זה יום שחור למדינת ישראל.
רק הרשות המשופטת יכולה להחליט ככל העולה על רוחה בהתאם לאג'נדה הסדורה שהגיעו איתה מהבית, ואין מי שיכול לעצור אותם. דבר כזה לא קורה באף דמוקרטיה בעולם. היועץ המשפטי לוקח לעצמו את הסמכות היחידה במדינת ישראל שיכולה אולי גם לבקר אותו. אז עכשיו הוא גם מבקר את עצמו בסמכויותיו כפרקליט המדינה. בין אם הם יחליטו לפסול, בין אם יחליטו לא לפסול, אנחנו בכל מקרה מנצחים. אם הם פוסלים, הולכים לבחירות רביעיות, והציבור הימני יצא בהמוניו, כולל הציבור השייכים למפלגות המרכז, שהם מבינים שמה שקורה כאן זה שבגץ נוטל מהעם את הסמכות, ואת זה גם הם לא מוכנים לאפשר, ואז תהיה פסקת התגברות מורחבת, יהיה כאן בגץ שיצטרך לעמוד בפני מבחן הכנסת, כמו שקורה בארצות הברית, יהיו כאן הרבה שינויים ודברים שיחזירו את בגץ 30 שנה אחורה. כן, מה שחבר הכנסת קרי מתייחס זה בעצם להודעה של מנדלבליט היום, שאומרת שמעכשיו הוא נושא בכל סמכויות פרקליט המדינה, שזה בהחלט מעניין. אז תודה לך על הקולות שאספת שם בבגץ, לא בדיוק הפגנה, אבל שם במסדרונות. אני רוצה לצרף אלינו את דוקטור גדי טאוב, שלום. שלום וברכה. טוב, אז קודם כל, אחרי שבחרנו כבר עם ישראל יצא לבחור, נתניהו לא הצליח להגיע ל-61 מנדטים, אבל זכה למספר די מדהים של כמעט מחצית מהקולות, ובכל זאת בית המשפט דן בכלל בשאלה האם הוא יכול להרכיב ממשלה. לכאורה היה צריך שזה יהיה הפוך מבחינת סדר העניינים. לגמרי. לגמרי. אני חושב שמה שקורה לנגד עינינו הוא מחזה אבסורד הזוי, שבו מחליפים את שיטת המשטר ומתייחסים לזה כאילו זה שאלה משפטית של פירוש איזה סעיף. זה דבר, קודם כל אנחנו צריכים לסרב, כי חלק מהדבר הזה עובד על ידי זה שאומרך, אתה לא מבין במשפטים. אתם לוקחים את הריבונות ומעבירים אותה אליכם, והכל עטוף בגבירתי ואדוני, וסעיף 4 אומר ככה, והאם זה דבר שהוא ממש הזיה. זאת אומרת, יש פה, האנשים האלה עושים שינוי חוקתי בצורת דיון בעתירה של כמה ארגוני שמאל. זה לדעתי, אם הייתי צריך לייעץ להם, הייתי אומר להם, עברתם את גבול האבסורד, וכמו שאומר חבר הכנסת קרי, זה איך שלא יהיה, זה מה שהיה לא יהיה. אנחנו עכשיו כולנו ראינו לכם ברמות אחרות. אנחנו הבנו שאתם מנסים לקחת לעצמכם את זכות ההכרעה האחרונה. עכשיו אני אגיד מה שאני אומר תמיד, אין שום דמוקרטיה בעולם שבה יש רשות שופטת, שלוקחת לעצמה את הסמכות להכריע בכל עניין, מנהלי, מבצעי, משפטי, חקיקתי, כל עניין, ואין מולה לא בלם ולא איזון. כן, על זה נאמר, מלוא כל הארץ משפט. אני רוצה לשאול אותך גם על ההחלטה לדון על העתירה הזאת בהרכב של 11 שופטים. איך אתה מבין את ההרכב הזה? שזה סימן רע, שהם רוצים לתת סמכות, סמכות משקל מוסרי, אבל בעיניהם 11 שופטי בית המשפט שוקלים יותר מ-120 חברי כנסת ויותר מהממשלה, כאן שהם המבוגרים האחראים, אז כל הדיון הזה מתנהל, כאילו ההנחה המובלעת היא שברור שאנחנו צריכים להחליט, כלומר אם הממשלה עושה משהו, היא קודם צריכה לשכנע אותנו, ועכשיו הכניסו את הדבר הפסיכי הזה, שאנחנו בודקים עם את הקשירות של חברי הכנסת ואת הסבירות של ההחלטות של חברי הכנסת. זאת אומרת, למה לא נלך ישר לבדוק את הסבירות של האזרחים? כאילו בוא נשאל את האזרח, מה אתה הולך להצביע? ואם זה לא סביר בעינינו, כלומר זה לא מרץ ושמאלה, אז אולי אתה לא צריך להצביע, כי הבחירה שלך לא עומדת במבחן הסבירות. כן, אתה לא סביר. כן, אתה בחור לא סביר, גדי. אבל הדבר הזה, אנחנו מוכרחים להגיד מוכרחים להציל את הרשות השופטת מעצמה. מכיוון שהם עושים לתוך התום בעיניי, אנחנו, אחרי שנגמור להתרגז בימין של מה, אני לא יודע מה יקרה מהדיון הזה, אבל עצם זה שהם קיבלו לדיון, בעצם את תוצאות הבחירות, כלומר בגץ עכשיו שואל את עצמו אם לאשר לנו את ההצבעה, תשימי לב, שלפני הבחירות הם לא רצו להגיד, כי הם קיבלו אולי שנתניהו יפסיד, וזה לא יתעורר, אבל עכשיו הם רוצים להגיד לנו, שלחנו אתכם לבחור, שתקנו, אבל אחרי שבחרתם לא נכון, אנחנו נתקן את זה, שלחתם את כולנו לבחור וזה היה סתם, אז הדבר הזה מסכן בעיקר את הרשות השופטת, הדבר הזה ייגמר
במקבילה החקיקתית של D9. אם אנשים לא מבינים את גבולות כוחם, הם ימוטטו את המוסד החשוב מאוד הזה שיש להם. כן, אני מתלבטת מה המשמעות של העובדה שהדיון הזה משודר. עד כמה אתה חושב שזה יכול להטות משפט? אני חושב, הפוך ממה שאמרתם בפתיחה, אני חושב שהם שכחו שזה משודר. וואלה. אני חושב שהם שכחו שזה משודר, וזה מתנהל, כאילו, הם רגילים שכל הז'רגון ההזוי הזה, שבו הם מחליטים החלטות פוליטיות במסווה משפטי, הם כל כך התרגלו לזה שהם לא לגמרי ערים לכמה מגוחך זה נראה. ועכשיו כולם מסתכלים על זה, ואני יודע, אני מקבל וואטסאפים מחברים, שהם נעים בין זעזוע לשעשוע, כי זה ממש נראה כמו מחזה אבסורד בתיאטרון בובות. זה, מה זה הדבר הזה? זה נראה כמו סטירה. אתם מדברים פה דברים שבאופן מובהק הם פוליטיים. אתם לוקחים לעצמכם את הסמכות להגיד שאתם תחליטו מה סביר לכנסת, אחרי שלפני דקה התערבתם בסדר היום של הכנסת, דבר שלמיטב ידיעתי לא קרה באף דמוקרטיה מעולם, כן. שבית המשפט התערב ליו"ר הכנסת, ליו"ר הפרלמנט בסדר היום שלו, ואתם מדברים על זה כאילו זה נורמלי, ועכשיו אנשים מסתכלים ואומרים, וואלה, זה לא באמת נורמלי הדבר. כאילו אליעד שרגא מנהל לנו את המדינה. כן, אגב, אליעד שרגא כבר החליט בבית המשפט, ואפילו השופטת חיות תקנה אותו, שכבר נתניהו הורשע, הפך אותו בעצם לאדם מושחת, כשהשופטת נאלצה להגיד, רגע, בוא נזכיר שהוא עוד לא הורשע. זה בכלל די מדהים. כלומר, גם מה יהיה להבא? כל מועמד שירצה אולי להקים ממשלה, מיד יוגשו נגדו כתבי אישום. הרי מה יש פה? זה בדיוק העניין. בשביל מה החוק נוצר? בשביל שפקידים לא יוכלו להיבחר ציבור. ופקידים זה לא כינוי מזלזל, זה אנשים שלא נבחרו, אלא מונו. ודמוקרטיה, צריך לזכור, בנויה על הנחה פסימית. היא לא בנויה על הלכה מה יהיה כשמלאכי השרת יהיו בשלטון. היא בנויה על השאלה מה נעשה כשמישהו לא מלאך יהיה בראש השלטון. אז כידוע, מנדלבליט הוא מלאך השרת, והוא צח כשלג, ואין איתו שום בעיה, ואין שום צו איסור פרסום על שום דבר שהוא עשה. אבל מה יקרה אם יום אחד רות דוד תהיה בראש הפרקליטות, והיא תחליט שלא בא לטוב חבר הכנסת הזה, או המועמד הזה, או הרשימה הזאת, והיא תמציא להם איזה... עכשיו, זה לא שאלה תיאורטית, הרי כל מי ששם לב מה הולך במדינת ישראל בעשורים האחרונים, או קרא את פה של דניאל פרידמן, יודע שאם יורשה לי לצטט את השופט מזוז, כשמונה להיות יועץ משפטי לממשלה, הוא אמר, מצאתי בפרקליטות מדיניות של סימון מטרות. יש, ואנחנו יודעים, פרשת נאמן, ופרשת רפול, ופרשת רובי ריבלין, וקהלני, ועכשיו גל הירש. יש פה מה שמסתמן לפחות כשיטה, דניאל פרידמן בספרו הארנק ואחרם אומר, חד משמעית, הם מבצעים התנקשויות פוליטיות, וכל זה קורה אחרי שאת המימד החמישי הם לא, הם מפלגות לשמאל לא נחקרות. אז הפרשות האלה שוכבות משום מה, אז הציבור מסתכל על זה, ולפחות, אני לא יודע האם זה, אולי יש סיבה, אבל זה נראה פוליטי. כן. זה נראה פוליטי, ואפילו את מרית העין צריך למנוע, צריך ובשביל להגיד זה יש את החוק הזה, אז עכשיו אתם... כן, גדי, צריך להגיד, אנחנו דיברנו לפני כמה ימים, והזכרת את סעיף 4 לחוק יסוד הממשלה, שמשפטנים אחרים אמרו שאין לזה... לחוק הממשלה. לחוק הממשלה, ומתברר שהשופטת חיות התעקשה עליו כמה פעמים היום, ככל הנראה זה משהו שבאמת יסייע דווקא למדינה לענות לעתירה הזאת. אני רוצה, ממש כי אין לנו הרבה זמן, התייחסות שלך להודעה של מנדלבליט, שהנה הוא גם אוחז בסמכויות פרקליטות המדינה. מעניין מה זה אומר על החקירה שלו, שאין כרגע. שמזל שאנחנו יודעים שהוא צח כשלג, כי אחרת הייתי אומר, איך זה שהאיש שהרגע פרקליט המדינה העלה שאלות לגבי כשירותו ואפילו אשמתו האולי פלילית, עכשיו הוא ייקח את הסמכות של ה... אדם שאמר את זה. אז עכשיו אני רק רוצה להגיד שמזל שניגוד עניינים זה לחלשים. כי בתוך מנדלבליט, כשמנדלבליט ישקול מה לעשות עם צווי האיסור פרסום על פרשת מנדלבליט אשכנזי הרפז, מזל שהוא בתוכו יודע לעשות הפרדה כל כך טהורה שהשיקול האישי לא ישפיע עליו. אז אני מברך שהתברכנו בפרקליט מדינה שאין ולא יכול להיות לו ניגוד עניינים, ועכשיו אני סמוך ובטוח שהצדק יעשה. דוקטור גדי טאוב, תודה רבה שהיית איתנו. תודה.
תודה לכם. במילה על מה שצפוי מחר, הדיון מחר. כן, אז למעשה מחר צפוי להיות דיון בהסכם בין הליכוד לבין כחול לבן, שלמעשה אחרי שנה נותן איזשהו אופק להקמת ממשלה. לפי מה שאני שומע ממפלגת הליכוד, במידה ובגץ לא יפסול את כולו, אפילו יפסול סעיף אחד, המשמעות היא ברורה, הליכה לבחירות מועד 4, אלה הם הקולות, וזה באמת, אני חושב, איזשהו מקרה בוחן כרגע, בין הרשויות במדינת ישראל, המחוקקת והשופטת, האם בגץ ישתמש בכוח ובעצם יסתור את רצון עם ישראל, רוב עם ישראל, או שמה הוא יכבד אותו. מעניין, ואתה כמובן תמשיך לעדכן אותנו. תודה רבה, הלל. תודה. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקה ממש ממש קצרה, אל תלכו לשום מקום כי אנחנו מיד חוזרים. יופי, שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו לפרויקט מקסים, שנולד ככה מתוך הצרכים של ימי הקורונה, והסיפור הוא האנשים המבוגרים שנשארים בבית, אתם יודעים, חלק מהעובדים החיוניים יוצאים, הילדים קצת מתחילים לצאת, מי שנמצא בסיכון נשאר בבית, והתחושות הן לא פשוטות. על כן, נולד פרויקט שנקרא מחבקים את הקשישים, אחת היוזמות מאחוריו היא רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו, שאני חושבת שזה פרויקט מקסים, תכף אולי נראה אפילו אותה, אבל מצטרפת אלינו עכשיו, תהילה אופנהיימר, שלום. אהלן. ואת רכזת בחברה יבד בני עקיבא, נכון? נכון. אז בוא נראה לפני שאנחנו נדבר את שרה נתניהו, הנה. אני יודעת שיש המון המון שמתנדבים לקשישים ועוזרים, אבל כאן רצינו לעשות משהו נורא מאורגן, שנקרא חיבוק לקשישים, שזה מעבר ל... א', מעבר לזמן של פסח, כי הרי אז דיברנו כבר שהמצב הזה יימשך ויימשך, אנחנו לא יודעים מתי באמת לקשישים גם יהיה מותר לצאת. זה סיפור של שמירת החיים שלהם, ואנחנו מדברים על הקשישים שאין להם משפחה, ילדים ונכדים שתמיד באים ומתקשרים וזומים וגם שמים את החבילות עם הרבה דברים, אבל גם עם הרבה אהבה מעבר לדלת. אנחנו מדברים על כאלה שאין להם, ורצינו שזה יהיה מבצע. יפה, אז תהילה שוב ברוכה הבאה. אפשר להציע לך קצת אלכוג'ל? לכי על זה. הזהב השקוף של ימינו. טוב, אז מה בעצם עושים? אני מבינה שזו התארגנות של כמה וכמה תנועות נוער. את מייצגת את בני עקיבא. נכבוד. ומה בעצם החניכים עושים? טוב, אז בעצם אנחנו ככה נעננו ליוזמה ו... פתחנו ככה מעין מיזם בת כזה, שנקרא מתקשרים. במיזם הזה פעילים היום מעל 400 בני נוער וקשישים, שהם כבר משודחים בעצם לזוגות. אנחנו התחלנו את זה באיזו יוזמה משלנו, ובד בבד ככה, תוך כדי שמענו שאותה יוזמה נפתחת בגרעיני אודי, שזה ככה גוף שמאגד גם את הצופים. על הדרך הצטרפו גם מעזרה, ובאמת... פה בירושלים, ככה, אנחנו כבר מגיעים לממש מאות, מאות זוגות, וכבר גם בארץ. שבעצם מצמידים חניך לאדם מבוגר שמתקשר לשאול מה שלמה, ולא רק זה, שזה ממש אהבתי, גם מבקש ממנו לספר את סיפור חייו ומתעד את זה. ממש. מדהים. נכון. איך זה מתבצע? אז בעצם בהתחלה יש איזו פלטפורמה היכרותית כזאת שאנחנו בנינו, משהו שגם נשאר תואם לרוח הזאת של נערים, משהו שהוא יותר נעים ונחמד ומזכיר אולי איזה קשר עם סבא וסבתא. ובחלק השני אנחנו, גם כדי למנוע את המבוכה וליצור איזה קשר יותר משמעותי, מבקשים מהם ככה לספר את סיפורי החיים ולתעד, לכתוב. עד כמה יש שיתוף פעולה? כי אני יכולה להניח שמצד אחד יהיו כאלה שנורא ישמחו פתאום לשוחח, ומצד שני יהיו כאלה שזה יזכיר להם שהם בעצם מבוגרים והם לא מרגישים ככה בכלל, או שהם לא מרגישים נזקקים, והם יגידו, לא, אני בסדר, ולא ישתפו פעולה. אז האמת שבאופן מפתיע, מצד הקשישים יש לנו היענות מאוד מאוד גבוהה, בתחושה שלי וגם מקולות שאני שומעת, זה הרבה, כי דווקא כשמישהו מתקשר מהרווחה או עובד סוציאלי, אז בסדר, אני מסתדר ויש לי משפחה, אבל כשזה נער וזה משהו שהוא חי והוא יכול גם לתת מעצמו, סיפורי חיים זה משהו שזה גם, אנחנו גם מרוויחים מזה בעצם, כתנועה שאנחנו יודעים שהנערים שלנו עוברים, גם מתחנכים לסיפורים היסטוריים או סיפורים של ההווה.
אז מה, בניתם ממש איזה מין קיט וירטואלי לאיך לפנות ועל מה לדבר ואיך להוציא את המידע המעניין? כן, וכל אחד לוקח את זה למקום שלו. יש כאלה שהשיחות איתם ממש עורכים 5 דקות, יש כאלה שמפליגים בשעה, מדברים אחת, פעמיים בשבוע בעצם, ואנחנו גם נותנים לזוג עצמו לראות מה מתאים ואיך זה מתפתח. לחברותה, כן, זה מצחיק להגיד זוג. אז לראות איך זה מתפתח ביניהם, זאת אומרת, לא מההתחלה, אין תבנית שחייבים ללכת לפיה, זה באמת כמו כל קשר. בגלל זה קראנו לזה מתקשרים. כן, מקסים, וזה באמת כל כך חשוב בימים האלה, כשאנשים לא יכולים לצאת. יש איזשהו סיפור שככה צד את עינייך במיוחד? וואו, יש המון. האמת שככה משהו קטן, שהוא גם סוג של פיזי, הגיע לנו איזושהי פנייה. בתחילת התקופה אנחנו לא יכולנו בעצמנו גם לצאת לסייע. זאת אומרת, ההוראה הייתה שבני נוער זה רק העניין הזה של להתקשר פיזית, להתקשר. ואחת הנערות קיבלה, הקשישה שלה אמרה לה שהיא לא יכולה לעבור מה... שהיא בעצם מתקשה פיזית לעבור מהכיסא למיטה שלה, ושהיא כבר ככה, לא יודעת, כמה שעות, כמה ימים שהיא התקשתה בדבר הזה, ובזכות הפנייה שהיא פנתה, אנחנו פנינו לגוף שכיוון אלינו, שזה אולי בקשה שהיא קטנה, אבל בעצם היא ממש מנעה ממנה. מטורף. וזה היה תחושה מאוד טובה. בהחלט. טוב, אני רוצה לצרף לשיחה שלנו חניכה שמשתתפת בפרויקט, שום כהן, שלום. שלום. בת כמה את? איזו כיתה? אני בת 16 בכיתה י'. ואיזה סניף? איזה... אני רואה שאת של בני עקיבא. בני עקיבא בסניף רמות בירושלים. מה את אומרת? גם אני מסניף רמות בירושלים מבני עקיבא. יפה. אז כבר מצאנו לנו נקודת חיבור. יפה. אז בואי תספרי למי את התקשרת. לא צריכה ממש לתת פרטים שחושפים את הבן אדם, אבל ככה, מה האינטראקציה שהייתה לך? אני התקשרתי לקשישה. התקשרתי אליה שלושה פעמים בשבוע. זה שיחות שהן יכולות, כאילו, זה כל מיני. זה אם הן צריכה דברים של אוכל, תרופות, או שאם היא צריכה אפילו... אנחנו מדברות על הדברים, היא מספרת על הילדים שלה, היא מספרת על הסיפור העלייה שלה, היא דיברנו איתה. באמת? מאיפה היא עלתה? פשוט... היא עלתה מארצות הברית, היא חוזרת בתשובה, וככה, ממש שומעים שהיא מספרת, שהיא סיפרה, אז ממש שומעים את התרגשות שלה לספר ואת הצורך שלה לשתף מישהו, כי היא נורא הייתה לבד והיא נורא בתקופה הזאת, אבל... כאילו ממש הרגשתי את הצורך הזה. תגידי, אבל נערה חמודה בת 16, מוצאת נושאי שיחה עם אישה בת, בת כמה היא? היא בת 80. בת 80? עם אישה חמודה בת 80? איך זה, זה, זה רק את מראיינת אותה, או שגם היא מתעניינת בחיים שלך? לא, זה ממש דו-כיוון. אני גם נהנית לשמוע את הסיפורים שלה, והיא ממש נהנית משמוע משלומי. זה נורא כאילו חיבור של אפילו סבתא ונכדה, כי זה באמת אני בערך כרגע יודעת את כל המשפחה שלה, היא מכירה המון מהמשפחה שלי, ממש נינו סוג של משפחה דרך הטלפון. מקסים, פשוט מקסים. ואתם עושות את זה רק דרך הטלפון או גם דרך אפליקציות שאת יכולה לראות אותה? כרגע זה רק דרך הטלפון, כי היא פחות בעניין של אפליקציות, אבל אני מאמינה שתיגמר הקורונה אני אלך לבקר אותה. כן, את רוצה? את מחכה לזה? כן. תגידי, מה למדת מהשיחות האלה על עצמך או על מה שצריך להיות? המון. גם למדתי על עצמי עד כמה זה חשוב הקשר הזה עם גילאים שאולי ביום יום פחות הייתי רואה אותם כביכול, כי הייתי בני עקיבא בבית ספר, בדברים שאני עושה ביום יום. אבל פתאום כאילו לראות, לדבר, לשמוע את הסיפורים שלה, זה כאילו משהו שנורא מרגש, כי רואים שוואלה יש, היא בן אדם שיש לו משהו לספר, כאילו, הרבה מה לתת. ממש מקסים ומעורר השראה. תודה רבה לך שואם ששיתפת אותנו ותמשיכי לעשות טוב.
תודה. תהילה, מה עושים עם התיעודים שיאספו? זה באמת, קודם כל, באמת שזה מקסים. והזכרת את בנתיבי אודי, יצא לנו כמה פעמים לעשות כאן אייטמים, רעיונות על דברים שקשורים לארגון הנפלא הזה, שעל שם אודי אלגרבלי, זיכרונו לברכה. אז אנחנו רואים שממשיכים להפיץ את הטוב. בואי תגידי לי, מה תעשו באמת עם מה שאתם אוספים? אז הרצון הוא באמת, קודם כל, שיסתיים כל המצב הזה, וככה בעזרת השם נחזור לשגרה, ואני ככה מאוד מאוד רוצה גם לקדם כתיבה מסודרת, עריכה של הדבר הזה, ולהוציא איזשהו, ממש להוציא את זה בצורת ספר אינטרנטי, או ספר ממש... שאפשר יהיה לתת ביד. במתנה למשפחה. רעיון, הנה, יצאתי גם עם רעיון מפה. לגמרי. מתי שאת צריכה? גם אם את צריכה איזו פעולה או משהו לחברה יבא, תפני אליי. תודה רבה, תהילה אופנהיימר, תנועת בני עקיבא. אנחנו יוצאים, שוב, ממש להפסקה קצרה, מיד חוזרים. טוב, בטח גם אתם מרגישים שחוזרים לשגרה, חלק מהילדים הלכו לבתי הספר היום, לא כולם, עדיין זה ככה בתנועה, יש דיבורים על אולי לפתוח את הקניונים, צעד אחד מוקדם מדי, כך אומרת המומחית שרה, אבל תוך כדי זה יש גם הרבה מאוד תיקונים שצריך לעשות על דברים אחורה. איתנו דוקטור ענבל גור בן יצחק, מטה הסברה של מלנה. מלנה. מה זה מלנה? מלנה זה מועצת נשים לביטחון אזרחי, שלמעשה היא קמה לפני קצת שבועיים ויומיים, ביוזמה של עמותת כן. אנחנו פשוט... עמותת כוח לנשים? כן. כן. נכון, נכון, בראשות דוקטור מוזל שאול. אנחנו... הכל התחיל באיזשהו פוסט שהגבתי עליו, ומזל יצרה איתי קשר, והרעיון היה שאנחנו לא נבקש יותר את הרשות שיצרפו אותנו, לא נתחנן שמישהו ייקח אותנו, אלא אנחנו פשוט נקים מלל משלנו. הרעיון הזה... מלל נשי? מלל, כן, של נשים. הייתם קוראים לזה מלאלה, זה יותר טוב ממלנה. אבל זה מועצת נשים לביטחון אזרחי. היא קמה בתוך 24 שעות, ב-48 שעות כבר היו לנו עשרות נשים, שהן בעצם נשים, הרבה מאוד נשים מהשטח שמכירות ויודעות את מה שקורה בכל תחום, בתחומי חינוך, רפואה, ברווחה, כלכלה, וגם איתנו הרבה מאוד נשים מהאקדמיה, נשים שנוסעות בכל מיני טלטלים, חברות כנסת לשעבר. אוקיי, כן. ואחרי שהקמתם כן. את הגלריה כן. המהממת הזאת, מה אתם בעצם... תוך 24, מאותו רגע... מה אתם רוצות להביא לשיח? הבאנו. מה אתם עושים? לפני, קצת, לפני שבוע וחצי כבר הגשנו, הנחנו לפני ראש הממשלה, דוח. דוח שהוא של, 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 של מלנה, שהוא מחולק לפי התחומים של חינוך, ביטחון, רווחה, כלכלה, בריאות, עם ההמלצות שלנו, שישבנו ימים, לילות, עשינו לילות כימים. אז זה שבוע וחצי. לא, מאז אנחנו לא עצרנו שם. אנחנו ממשיכות כל הזמן העבודה, אני באופן אישי לא ישנתי איזה שבועיים. העבודה ממשיכה, אנשים, רק תראי את הקבוצות האלה, כל הזמן עובדות. אוקיי, אז בואי תתני לי דוגמה, בואי ניקח את החינוך. דוגמה מחר בבוקר. חינוך. מחר הבוקר מתכנסת ועדת חינוך בכנסת, והנושא המרכזי הוא חינוך מיוחד. אנחנו הוצאנו כבר מסמך עמדה של המועצה שמתמקד בחינוך המיוחד, כשאיתנו נמצאות נשים שיודעות, הן נמהות לילדים צרכים מיוחדים, הן נמהות, הן עובדות בחינוך המיוחד, הן מכירות את השטח. אוקיי, אבל מה למשל, תני לי דוגמאות מתוך אותם ניירות עמדה. אוקיי, אז אנחנו מדברים קודם כל על העניין של החינוך המיוחד, שצריך להבין את ה... כשאומרים, אתן דוגמה שאחת האימהות נתנה לי היום. כשאומרים שמוצאים את החינוך המיוחד, הוא כבר שבוע ומשהו עובד, יום כן, יום לא. עכשיו, מישהו חשב מה קורה עם ילד שיש לו אוטיזם? שהוא, הדבר שהכי חשוב לו, זה בעצם הרצף, הטקסיות. חשוב להתייחס לזה, ולא הייתה התייחסות לזה? בהחלט, לא, אין התייחסות. אין התייחסות לדבר הזה. אוקיי, תני עוד דוגמה. אוקיי, כשאנחנו הגשנו את הדוח שלנו על החינוך, לפני יותר משבוע, אז אנחנו
ראינו את המצב, הערכנו את המצב, והבנו, מערכת החינוך היא המערכת המורכבת ביותר שיש במשק. היא מורכבת יותר מהצבא. יש כאן ילדים מגיל לידה עד גיל 18, ובחינוך המיוחד זה עד גיל 21. אז זאת אומרת, יש גילים שונים, יש צרכים שונים, יש אוכלוסיות שונות. לבוא ולהתחיל לראות הנחיות רק כדי להגיד שהמשק פתוח, זה לא נכון. אז אנחנו המלצנו... אבל לא עשו את זה נכון, למשל, התייחסו רק לגילי א' עד ג', י' א', י' ב'. לא, אנחנו א' פעם אנחנו רואות מה קורה בשטח. היום, כן, חלק הלכו, חלק לא, זה וולונטרי. מה זה אומר וולונטרי? אוכלוסיות חזקות, אגב, יכולות לשלם למטפלות. שתוכל לשמור על הילדים שלהם. אני, לדוגמה, יש לי 3 בנות קטנות, אז את הגדולה דווקא לקחו לבית ספר שעזרה לי עם 2 הקטנות, ואני אמורה לעבוד מהבית. עכשיו, אוכלוסייה שיש לה מספיק כסף, אז היא יכולה לשלם למישהו, לא משנה, שיטפלו בילדים ולחזור למשק, לחזור להכניס פרנסה הביתה. ואוכלוסיות אחרות לא יכולות לעשות את זה. אז בגלל זה משרד החינוך אמר, בואו נתחיל לחזור לשגרה. כן, אז מה שקורה, שקודם כל פערים גדלים. זה דבר אחד. אבל אם משרד החינוך מאפשר לכולם לחזור... אבל הוא לא, למה? הגנים חזרו? אז הגנים. הגנים לא חזרו. לכן זה נכון להחזיר לאטלן. מה קורה בכלל, 0 עד 3 חזרו? לא חזרו, אבל המשק טוען, יש טענה שהמשק נפתח. עכשיו, אם צריכות ללכת אמהות, ובכלל גם אבות, צריכים ללכת לעבודה, כי המשק פתוח, אז הבוסים, הבוסיות, לא משנה, המקומות עבודה דורשים שיגיעו. אבל איך הם הגיעו? הילדים בבית. אז על מי זה נופל הדבר הזה? אז קודם כל, אז אוכלוסיות... אז אחרי שאתם מציירות בעצם את התמונה הבעייתית, מה בעצם התרופה שאתם מציעות? אז מה, אנחנו המלצנו מהדוח שלנו, כבר לפני שבוע, להוציא את מערכת החינוך עכשיו לחופשה עד שאנחנו נצליח, עד שיהיה אפשר לפתוח אותה באופן סדיר, ועד שאנחנו נוכל להתארגן אליה בצורה נכונה. כי כרגע ההנחיות שניתנות, אני ביום שישי, חמישי, חשבתי שהילדה שלי הולכת לגן. ביום שישי הבנתי שלא. אז עד שאנחנו נדע איך אנחנו פועלים, איך המערכת תוכל לפעול באופן ראוי, באופן סדיר, או באופן שאפשר לנהל את המשק, בואו נצא לחופשה. בואו כולנו נצא לחופשה. אבל עכשיו. אז, את יודעת, היה לאום הפוך על משרד החינוך של מה פתאום לצאת לחופשה, עכשיו שכבר סוף סוף רוצים כן, כן להתחיל לפתוח את המשק, מי שיכול. אלה עבדו נורא קשה במהלך כל החודשיים האלה, שאגב, גם להם יש ילדים בבית, אז אנחנו צריכים לבוא בתלונות עליהם? מאיפה המקום הזה של לבוא בתלונות על מערכת החינוך? לא, יהיה תלונות, למה לא מחזירים את מערכת החינוך, כי יש אנשים שכבר רוצים להתחיל לעבוד, ואי אפשר. איך אפשר לחזיר את מערכת החינוך? היא מתחילה לחזור. אני אגיד לך איך אני רואה את זה, יש איזה ערפל קרב, לא בדיוק ברור. הוא לא ברור, למה הוא לא ברור? כי כל הזמן זה משתנה, רוצים לבדוק את זה. מה שהכי חשוב לנו, זה שבשולחן קבלת ההחלטות, ישבו ותשבנה, נשים וגברים, על זה אני חותמת איתך מאחור. אנשים שמכירים ומכירות את השטח, כדי שההנחיות המבולבלות האלה תהיינה יותר מסודרות, כדי שאנשים שמכירים את השטח ונשים שמכירות את השטח, כי נשים מחזיקות... קודם כל, מערכת הבריאות רובה מוחזקת על ידי נשים. מערכת הרווחה רובה על ידי נשים. מערכת החינוך שהיא הבסיס לפתיחת המשק רובה על ידי נשים. איך זה ש... והיום המל"ל גם הודיע שהוא לא מצרף, הוא לא מצרף נשים, למרות הבקשה והעתירה. שהוא לא מצרף נשים או הוא לא מצרף אתכם? לא מצרף, לא אותנו, אנחנו לא ביקשנו. מה, המטה הפמיניסטי ועוד כמה עמותות של נשים דרשו שיצרפו נשים. הוא הודיע היום, במכתב יפה מאוד, שהוא לא מוכן לצרף נשים, אבל הוא מוכן לקבל את ההמלצות שלנו. אנחנו רוצות שסביב כל השולחנות שקבלת החלטות, תשבנה נשים. ולא רק נשים שישבו ותשבנה, אנשים ונשים שמכירים את השטח. בזה אני מאוד מסכימה איתך. צריך גם להגיד שיש החלטות בינלאומיות בנושא קבלת החלטות. נכון. 1325. נכון, שבעצם מבקשות שנשים... אנחנו חתומים על זה, מדינת ישראל חתומה על ההצהרה הזאת. אבל זה בלי קשר, וזה מאוד חשוב להעלות את הנושא הזה. אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את ראש מועצה אזורית מרחבים, ויושב ראש מרכז המועצות האזוריות בישראל, שי חג'אג', שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אצלכם הילדים הלכו לבתי הספר, א' עד ג'? כן, היום פתחנו את מערכת החינוך בעצם א' ג', הגיעו בערך 40% מהילדים, כאשר הצוות הגיע באמת ב-100% התייצבות, שזה יפה מאוד, וזו הזדמנות להגיד להם גם תודה רבה לכל הצוות החינוכי על כל מה שהם עשו במהלך כל היום, גם בסוף היום עשינו זום עם כל מנהלי בתי הספר, והתעדכנו איתם לגבי איך היה מהלך היום. אז איך היה באמת, איך עבר, איך אתם מסכמים?
אז סך הכל היום הזה עבר בצורה מאוד חלקה, כמובן שאמרנו על הכללים, אנחנו בעד חזרה מדורגת בניגוד למה שאמרה קודמתי בשידור, אני חושב שהדרך להחזיר את המשק לעבודה היא חייבת להיות דרך מערכת החינוך. ולכן כשמחליטים להחזיר את מערכת החינוך בהדרגה זה בסדר, זה גם לנו כרשויות נותן זמן להיערך ולהתארגן, ואצלנו זה קצת יותר מוכר אפילו במועצות האזוריות, יש עניין של הסעות וכולי, אבל סך הכל אנחנו מבינים גם שהנגיף הולך להישאר פה, הוא לא הולך לעזוב אותנו, ולכן אנחנו חייבים להיערך, להתחיל להחזיר את המשק לתפקוד, והתפקיד שלנו כמנהיגים זה לעזור לממשלה להחזיר את המשק הזה לתפקוד, כי בסוף אנשים ימותו במצב כלכלי ולא מהקורונה. כן, אז כל הזמן באמת השאלות בין העניינים הכלכליים לבריאותיים, ונדמה לי שכשהדברים נשקלים מדי יום ביומו, לפי באמת ההתפתחויות, אנחנו מאוד מקווים שלא נמצא את עצמנו בעוד שבועיים עם איזה חלילה התפרצות נוספת. איך התארגנתם, שי, מבחינת הסעות? גם זה היה די מורכב. האמת שזה די אפילו מרגיז, כי את התשובה על ההסעות קיבלנו רק ביום שישי ב-2 בצהריים. אני הייתי מצפה ממשרד החינוך לעשות את זה כמה ימים קודם, אבל למרות הכל, אנחנו, לפחות אני במועצה אצלי, ביקשתי להיערך מבעוד מועד לפתיחה ב-3 למאי, כי זה גם הדרישה שלנו כראשי רשויות מהממשלה, ולכן נערכנו מבעוד מועד גם כשלא קיבלנו תשובה. וכשניתן האות, אז היינו מוכנים, אמנם לא כל הרשויות, וגם הרשויות שלא פתחו, אני מבין אותם, הם רוצים עוד יום להיערך, זה בסדר גמור, אבל מבחינתנו פתחנו, הגיעו ילדים, ראו שזה אפשרי גם בהסעות, גם עם הליווי, גם בבתי הספר, שמנו ערכות חיטוי בכל כיתה, בכל אוטובוס, וזה עבד יפה. יפה. בוא נשאל על מה שקורה בכלל. אתה יושב ראש, אמרנו, של מועצת הרשויות האזוריות, מרכז המועצות האזוריות בישראל. איך זה קורה בשאר המועצות? ואיפה הדברים שקשים עדיין? אז הבעיה המרכזית שלנו שכרגע עדיין לא נפתרה, זה באמת ההסעות לחינוך המיוחד. מצד אחד הממשלה אומרת, החינוך המיוחד חוזר באופן מלא, אבל לא נתנו עדיין פתרון להסעות, כך שבפועל, בשבועיים האחרונים, מי שחזר זה בערך 20% מההורים, אותם הורים שיכולים להסיע את הילדים שלהם, ועוד פעם אנחנו יוצרים פה פער שהוא לא טוב בין האוכלוסייה החלשה לחזקה. היום הגענו למה שנקרא לזה סיכומים או סיכומי ביניים ממשרד החינוך והאוצר לגבי ההסעות, עדיין לא קיבלנו נייר כתוב, בהנחה שהם יסכימו עם מה שביקשנו, אז יכול להיות שכבר ממחר כבר נוכל להתחיל להפעיל את ההסעות ולהחזיר את החינוך המיוחד באמת לתפקוד. כן. צריך לזכור, אפרופו להמשך מה שדיברנו קודם, אנחנו חייבים להחזיר את המשק לתפקוד, כיוון שהיום מגיעים אלינו לרווחה משפחות ששני ההורים לא עובדים, משפחות שלא הכרנו קודם, ואסור לנו שזה יקרה, אנחנו חייבים להחזיר את המשק כמה שיותר מהר לשגרה. כן, וכמובן בצורה אחראית, אני שוב אומרת את זה, שי חג'אג', תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו להפסקה ממש קצרה, מיד חוזרים. תודה ששבתם אלינו, ועכשיו אני רוצה לומר שלום לעורכת החדשה שלי שהגיעה לכאן, שרה ספקטור, עמותת מתנת חיים, גם מתנדבת שם וגם תורמת כליה. נכון. ברוכה הבאה, אפשר להציע לך? בהחלט, בכל הזדמנות. בבקשה, בכל הזדמנות, נכון? אנחנו לא שכחים שהיא עוד כאן, הקורונה הזאת. נכון. ואנחנו כאן בגלל שני דברים. אחד, חשבנו שאנחנו רוצים לשמוע עוד קצת על הרב הבר, זיכרונו לברכה, שעם ישראל כולו איבד אותו. אדם שהציל כל כך הרבה חיים, ובאמת, לצערנו, לא הצליח לשרוד את הקורונה, וגם בגלל סיפור שנגע לליבנו. דקלה גולן איתנו? עוד לא. הנה דקלה, שלום דקלה. שלום שרה. אנחנו שמחים להיות איתך, ואת יצאת למסע למצוא כליה עבור בעלך, שלפני כמה זמן אמרו לו שהוא יצטרך השתלה? לפני שנה וחצי הוא הובחן עם מספיקת כליות. הדברים מחמירים, ובעצם בבדיקה האחרונה שהייתה לפני משהו כמו חודשיים,
בעצם הבהירו לנו שהשתלת כליה יהיה צורך בעתיד הנראה לעין. והנה אנחנו כאן. כן, תספרי קצת עליכם, על המשפחה. ברק בעלי בן 38. יש לנו שני ילדים קטנים, יש לנו את ירדן בת 5 ואת עידו בן 2, הוא גרפיקאי במקצועו, אני יועצת חינוכית ומורה. הוא נכה צה"ל, הוא מוכר כנכה צה"ל, ואנחנו, יש לנו באמת חיים טובים עם ילדים מדהימים, ואנחנו רוצים להמשיך, אנחנו רוצים להמשיך טוב. ברור, ואנחנו מאחלים רפואה שלמה, ושתמצאו בקרוב כליה. עכשיו, עכשיו כשהעמותה היא גם ככה עוד מתאוששת מפטירתו של הרב אבר, אני מניחה שזה גם קצת מלחיץ אתכם. מה בעצם, אם יש צופים שעכשיו אומרים, וואו, זה נשמע מעניין, אני רוצה להציל את האיש הצעיר שלך, מה בעצם הקריטריונים? קודם כל, אני חייבת לציין את עמותת מתנת חיים, יצר איתנו קשר מתנדב מדהים שמלווה אותנו ותומך בנו, ובאמת, אנחנו רק מוכירים תודה על זה, ובאמת עוזר לנו, את הגדרת את זה מסע, עוזר לנו במסע הזה. הקריטריונים באופן, ממש ככה, על קצה המזלג, אדם בריא, בטווח גילאים של 23 עד 60. יש איזשהן בדיקות באמת ראשוניות שעושים דרך קופת חולים, דרך הרופא משפחה. אנחנו יכולים מעט ידע שלנו למסור עוד פרטים, ויש לנו באמת את בצלאל, המתנדב של מתנת חיים, שבאמת יכול לתת המון מידע בנושא הזה, או כל גורם אחר במתנת חיים. מרכז ההשתלות, זה ממש ככה על קצה המזלג. אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית. כן. הפכת את עצמך בעצם לחיילת בסיפור הזה. אני מניחה שזה לא קל, אפילו להתראיין זה לא תמיד דבר קל. ספרי לי על הרגשות שלך. עם המצב השלמנו, עיכלנו. והחלק הזה באמת של החשיפה הוא באמת לא קל. אבל אנחנו נעשה הכל. אנחנו רוצים לשמור על ברק, ואנחנו רוצים אותו באמת לעוד הרבה שנים, ואני אעשה הכל בשביל זה. הוא היה עושה את אותו דבר בשבילי. הוא באמת, אני... כן. אני מבינה שכבר בדקתם בקרב קרובי המשפחה, וכרגע אין מישהו שמתאים. נכון. כן. לצערי. כן. אז כתבת פוסט שחשף ככה את הסיפור שלכם. איזה תגובות קיבלת? וואו, קודם כל, יש את האנשים הקרובים שלנו שמלווים אותנו בשנה וחצי הזו, שבאמת, גם התגובות שלהם מרגשות אותנו מאוד. יש את האנשים הקרובים שלנו שלא הכירו את הסיפור, ובאמת תומכים ועושים כל מה שהם רק יכולים. אנחנו כן, יש לנו גם פניות של אנשים שאנחנו לא מכירים, שמתקשרים לעודד ולתמוך ולשאול מה אפשר לעשות, וזה באמת מאוד מאוד מחזק אותנו. המטרה שלנו בסופו של דבר זה באמת למצוא תורם כליה לברק, אני יודעת שזה דבר גדול, ואני כל פעם, כל מי שמתקשר אני אומרת שבאמת אם הייתה מילה יותר גדולה מתודה, אני הייתי משתמשת בה. כן. זה באמת מדהים. דקלה, אני קודם כל רוצה להגיד לך שאני מעריכה אותך מאוד על הפרויקט שלקחת על עצמך. אני מקווה שתמצאו בקרוב ושתהיה לכם בריאות טובה. ומי שרוצה לשמוע עוד פרטים או לעקוב, אז דקלה גולן בפייסבוק, אתם בטח תמצאו אותה. תודה רבה ובהצלחה. את הפלאפון שלי, אפשר לפנות אליי בפלאפון, בשיחת טלפון, בהודעות, אנחנו זמינים. תודה, הנה אפילו כתבנו את המספר שלך על המרקע, תודה רבה לך. תודה. טוב, שרה, שוב שלום. שלום. את בעצמך תרמת כליה. נכון. למה? למה? לפני כמה זמן זה היה קודם כל? ביוני זה יהיה 6 שנים. לפני 6 שנים. מיד אחרי שבועות, כן, לפני 6 שנים. את מוכנה להגיד לי מה, איך זה נולד, כן? אני בן אדם רציונל, אני בשתי רגליים על הקרקע, זה לא...
זה משהו שכנראה הרבה זמן חשבתי עליו. נחשפתי לאיזושהי מודעה בעיתון, וזה העניין באמת של הפרסום. על נערה בת 15 שמחפשת תרומת כליה, והבנות שלי היו בנות הגיל, סביב הגיל הזה גם. אז משהו מאוד הרגיש לי שזה מדבר עליי. הנה, ילדה כמו בגיל של הבנות שלי מחפשת כליה. וזה בעצם מה שגרם לי להתקשר. בפרק הזמן, היו לי כבר בלי עין רע 7 ילדים, אני ידעתי שככל הנראה לא אמשיך ללדת. הרגשתי אבל צעירה וחזקה ויכולה עוד לתת, להעניק. אני עובדת גם במערכת, עבדתי בבית חולים, בקופת חולים, אני לא כל כך חוששת להיכנס לבתי חולים. אז החלטת ללכת על זה. הרמתי טלפון וביררתי. הרמתי טלפון לרב הבר. אמרתי, יש לי כליה פנויה אם מישהו מוכן לבוא לקחת אותה. כן. אני מניחה שזה מלווה בהרבה חששות גם, ואולי המשפחה שלא תמיד רוצה, ההורים שלך, אני לא יודעת זה, אבל נכון? אז קודם כל המשפחה הקרובה זה בעלי והילדים. באותה עת היו לי גם ילדים בוגרים, בנות בוגרות בגילי 10. דבר ראשון זה באמת לשכנע את בן הזוג, אבל זה קרה די מהר. גם הוא עצמו חושב לעשות את זה יום אחד. באמת? כן. כן, וואו. זה בתכנון, הוא רק צריך להספיק כמה דברים ואז יגיע תורו גם. קראנו חומרים, דיברנו עם הרב הבר, ישבנו אצלו בחג הסוכות בבית, בסוכה, דיברנו איתו שיחה ארוכה, והשתכנענו שזה לא יותר מוגזם מדברים אחרים שאנחנו עושים בחיים שלנו, קופצים למים ועושים כל מיני דברים אחרים. זה לא מסכן אותי בצורה שלא הסתכנתי בה בכל לידה ולידה שילדתי, כל הריון שחוויתי, אז כן. ויש מספיק, קודם כל צריך להגיד שהעניין הזה של תרומה אלטרואיסטית זה דבר שלא קיים בעולם. כלומר, יש להבדיל לגמרי מקומות שבהם סוחרים באיברים. נכון. אנשים שרוצים למכור כליה כי הם צריכים את הכסף, אבל דבר כזה שאנשים פשוט רק כדי לתת מתנה לעולם, זה אין איזה אחווריה, נכון? כן. זה הרב הבר. אני קראתי בסוף השבוע הזה את כל הרעיונות בכל העיתונים. הדתיים, החרדים, החילונים, כל עיתון שרק אפשר. וכולם דיברו על זה, באמת, שכשהוא יצא עם הרעיון הזה בתחילה, חשבו שהוא עזוי ושהוא לא, הוא מנותק מהמציאות. אפילו רעייתו חשבה שהוא בפוסט-טראומה או משהו, כן. מהמקרה שקרה לו בדיאליזה. והנה, זאת מציאות, היום זה כבר לא עזוי, היום אנשים כבר לא מסתכלים עליי כמוזרה. לפני 6 שנים אולי כן, אבל היום, טוב, הנה עוד אחת. יש מחקרים שמסתכלים כמה שנים, כלומר נגיד 10 שנים קדימה, איך מתפקד בן אדם עם כליה אחת כשהוא מבוגר? כן, ערכו מחקרי אורך. בזמנו קראתי אותם ביתר עיון, אבל שהם מוכיחים שלא הייתה תחלואה גבוהה יותר באופן ניכר מאנשים, קבוצה דומה. אני מרגישה לא בסדר שיש לי 2 כליות, זהו, מפה ישר לעשות. שרה ספקטור, תודה רבה, ובאמת יהיו הדברים שאמרנו לעילוי נשמתו של הרב הבר, ונקווה בעזרת השם לרפואה שלמה של כל החולים, ומי שמחכה לתרומת כליה. תודה רבה שהיית איתנו, באמת השראה. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 17:00, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.